ברגע שעושים שלושה שחקנים משחקן שביתר ירושלים, הם חסרים במקום אחר, וזה הרבה יותר מסוכן מאותו לחץ שמפעילים. לאיפה האיש הזה רוצה להגיע? מה זה? הוא מטפס על ההר, אני מבין. כן, אתה יודע, כובש את ההר. אי אפשר להגיד שלא יצא עדיין. האמת, לא קל. הוא עולה על הראשים של אנשים. עוד צעד, עוד צעד, חביבי. הנה, אתה רואה שיד מושטת שם, הוא מוציאה לו את היד, מתקוע את הדגל. עוד מעט, עוד מעט. אנחנו נעדכן אתכם מה שקורה על הדשא, בינתיים שום דבר לא קורה. הנה, הגיע ליד, ואל היעד. יפה, יפה, בראבו, חבר'ה. זה היה יפה מאוד. זו השקעה.